מתכונות, היום לשם שינוי אני לא מוציאה סרטון של יופי, היום אני מוציאה מתכון לכבוד פסח. את המתכון הזה למדתי מאח שלי, עד שאח שלי לימד אותי את המתכון הזה, לא יכולתי לסבול את חג הפסח, כי המצות חנקו אותי, וכל ארוחה בשבילי הייתה סיוט. מאז שלמדתי את המתכון הזה אני מחכה לפסח, בשביל לאכול את הארוחות שלי עם הלחמניות המדהימות האלה. אז מכיוון שאני לא בשלנית גדולה, אני רוצה להזמין את אח שלי שיגיע יעשה לכם את המתכון הזה. מה שמעתי שאנחנו הולכים לעשות חוויה מתקנת של בישול. אנחנו הולכים לעשות חוויה מתקנת של בישול. אתה יודע שיש לי שתי ידיים שמאליות במטבח? זה לא נכון, זה ממש לא נכון. לא, ממש לא נכון. תשמע, הכבוד הוא לך, אתה כוכב במשפחה, ולכן גם הזמנתי אותך. אתה יודע אבל, שמהרגע שהכרתי את הלחמניות שלך, של פסח, את זה דווקא את רוצה לעשות? כן, כן, עכשיו ערב פסח, ומה יותר טוב מלעשות הלחמניות האלה? תאמין לי, אתה שינית. כיף לכם. נכון, אתה שינית את כל מה שאני חושבת על הפסח, על הארוחות של פסח. פעם זה היה בשבילי סיוט, סיפרתי להם, ועכשיו זה כיף גדול. אז בואו נלמד אותם. כן, בואו נלמד אותם. האמת שאת דיברת איתי על הלחמניות, אני ביקשתי בצל מטוגן, אני מקווה שעשית לי את זה. וכן, טיגנתי בצל, הכל מוכן. אנחנו ניתן להם קצת ככה איזה טוויסט קטן. נכון, נכון. את יודעת שאני לא אוהב אותם ככה רקניות, זה טוב שהם עם בצל מטוגן. נכון, נכון. בסדר, אז את רוצה להתחיל? כן, כן, אני מאוד רוצה להתחיל. טוב, אח שלי, אני חושבת שהכנתי את כל מה שביקשת, קמח מצה, סוכר, מלח, ביצים, כן, אני לא רואה פה משהו שחסר, כן. מים ושמן. נכון. וקיארה. נכון. אז יאללה, בוא תראה לנו איך עושים את זה. לא, בואי ביחד, את יודעת, אין לי כל יום את הפריבילגיה הזו לבשל איתך. צריך, את יודעת, למצות את זה. כן, נכון. טוב, אנחנו קודם כל מדליקים את הגז וצריך, את רוצה שאני אעזור לך עם השמן? כן. זה כוס שמן יש לנו פה ואנחנו צריכים להרתיח את השמן, אז בואי קודם כל נרתיח את השמן. מה שאנחנו צריכים לעשות זה שהשמן נרתח, להוסיף את המים ואז רק את המלח. בסדר? אז יש לנו שמן, מים ומלח, מערבבים ונוריד מהאש. את יכולה להוסיף את המים בזהירות, אבל בזהירות, יופי. עכשיו את המלח. יופי. מה שאנחנו צריכים לחכות עכשיו שזה ירתח. אוקיי, אני צריכה לערבב את זה? כן, תערבבי קצת, ואנחנו נוריד את זה מהאש. צריך לתת לזה בלי לערבב עכשיו. זה מאוד חשוב לא לערבב עכשיו. זה אומר שהמים מתחברים לשמן. יופי. אז פה יש לנו מים ושמן מחוברים. בואי, אוסי, אני אתחיל להוסיף את הקמח מצה. ואני אערבב? את תערבבי כל הזמן. בסדר. 2 כוסות קמח מצה. הנה זה מתחיל, כן. זה מתחיל לקבל קצת את הגוף שלו. טוב, אז עכשיו יש לנו כבר את העיסה מוכנה, מה שצריך, זה קודם כל תמיד מומלץ לערבב עד שזה ממש במרקם אחיד, בכל דבר, בכל בצק. כן, זה נראה לי מצוין, כי זה השבבים של הקמח מצה, זה כבר לא קשור לשום דבר אחר. מה שאנחנו צריכים זה לפני שאנחנו מכניסים את הביצים, ניתן לזה להתקרר, רק מה, אנחנו עכשיו נוסיף את הסוכר בשלב הזה. זהו, בואו ניתן לזה להתקרר קצת. אני רק רוצה להגיד לכם שהיא מוכשרת בטירוף, אני מכיר את אחותי, היא יודעת לעשות הכל מכל. אז כמובן שאפשר להשאיר את זה ככה על הכיור שיתקרר, על השיש, או לקחת את זה, לכסות ולזרז את זה, להכניס את זה למקרר. אוסי, את מוכנה? אני חושב שזה בסדר. בואו נוציא את זה אני אשבור לך ביצים לאט לאט ואת תערבבי, בסדר? אוקיי, אתה מפעיל ביצה, ביצה? ביצה, ביצה. אוקיי, נספר, אתה יכול להביא את השנייה. הנה השנייה. איזה עבודת צוות, אה? כן, חבל לך על הזמן, מה קורה? אני מרגישה את זה. רוצה שאני אחליף אותך קצת? כן, עד של מפירה. בואי, תוסיפי לי את זה. אני אוסיף לך. הנה הביצה פה, תוסיפי לי אותה. את זה. עכשיו את יכולה להוסיף גם את הבצל המטוגן. חשוב שהתנור יהיה תמיד חם לבצק ולדברים כאלה, לא להכניס דברים לתנור קר, זה ממש ממש לא טוב. זהו. עכשיו את יכולה... יפה, בין אחד לשני. אני חושב שזה הגודל כן, הן עוד תופחות, לא? כן, מעט, כן. זה הגודל
נורמלי לדבר הזה. אתה רואה, אני אוהבת שהצורות שלהם מוזרות. כן, זה אף פעם לא יוצא סימטרי וזה. זה, אני אוהבת את זה. זה מה שיפה בזה, כן. כן. יש לך פה סומסום? בוא ננסה לשים עליהם קצת סומסום. והמרקם שלו סבבה. קצת סומסום על כל אחד? אני חושב, כן, תתפרי קצת עם סומסום. ככה? כן. מעולה. יופי. את זה אנחנו נכניס לתנור חם. חם מאוד, 190 מעלות. זהו, אז זה נכנס לתנור חם מאוד. 10 דקות על 190 מעלות, ואחר כך מורידים לחום של 160 מעלות, לעוד משהו כמו רבע שעה, כן, אבל לבדוק את זה, לבדוק שיש הזבה יפה בצדדים של הלחמניות, ואז זה מוכן. זהו, אנחנו, מה שנשאר זה רק לחכות ללחמניות. איזה כיף! היה תענוג לבשל איתך. לבשל, זה לא בדיוק לבשל. כן, זה לא, סתם עשיתי זה בקטנה. עשיתי קולות של סושף. האמת שאם זה יהיה מאוד מאוד ויראלי, הדבר הזה, אני מתחייב לבוא לעשות עוד כמה מתכונים. יאללה, יאללה. הפעם כבר נעלה אתכם לרמה קצת... אתם רואים? כדאי לכם לשתף. כדאי לכם, כן. ואבי יבוא עוד פעם. אתה מבטיח לעשות דברים רציניים? כן, כן, כן. כן, וואו, וואו, טעים. אז היה לי העונג. תודה לכם. תודה רבה. היה תענוג, ושיצא מוצלח. יצא בטוח, עם הידיים שלך, איך לא. חג שמח. חג שמח.